et bon voilà. צריך להגיע בברבי ב-12 לראשון קיבוץ גלויות, הרצל נת הרצל יש אירוע בגרייט סייקדליק בומבה בול, בול זה גרייט סייקדליק בול די, ימינה אמא שלו יושנת תשחרר את הביט! תשחרר את הביט! מה זה מה אני פה? אנחנו דפקנו לך אז את הקומבינה שמה הלו! הלו! יחיל! אנחנו אצל מוסה, הוא לא רוצה לעשות הובלה מה אתה עושה אצל מוסה? אתה בא לאכול שטינקר? מה זאת אומרת? שטינקר לאן אני בא? רוח חדש! לא! מיכאל! עשה קטנה הוא דפק אותנו